ערב טוב לכולם, ערב טוב, איזה כיף. רובין, את יכולה לשים אותי כרגע בספוט כזה? אז בואו נעשה רגע. לא, שנייה אחת, אז ערב טוב לכם, כיף ומאוד מרגש לי להיות פה איתכם. אנחנו הולכים לדבר תחזרי היום את על... ההקלטה. מה? מוקלט, מוקלט. אנחנו הולכים לדבר היום על תודעת שפע, ועל החיבור של המהות שלנו לתודעה הזאת. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני רוצה לשאול אתכם, מתי הרגשתם בפעם האחרונה שאתם זוכרים שפע בחיים שלכם? ספרו לי. מי יכול להגיד מתי הרגיש? עכשיו אני אהיה ראשונה. יאללה, רוחי. אז אני חושבת שזה מאוד מאוד אינדיבידואלי, כי יש שפע ויש שפע. למשל, כרגע אני בשפע. יש לי מה שאני צריכה, אני לא במנהרות החמאס, אני אוכלת, אני חיה, אני שמחה, יש לי ילדים בריאים, אני בריאה ברוך השם, תמיד אפשר לשפר עוד. אז אני מרגישה שאני בשפע. לעומת זאת, לפני כמה שנים מכרנו דירה, והיה לי סכום מאוד גדול אצלי בחשבון בנק, ואז הרגשתי עוד יותר בשפע, כי הכסף כאילו ניהל אותי. אבל היום אני יודעת שהכסף זה לא השפע, זה לא רק זה השפע. אז את מבינה, מעולה, זה כאילו, מעולה. זהו, אז זה... את ממש עשית לנו פתיחה נהדרת, כי באמת אנחנו רגילים לחשוב ששפע הוא תוצאה, נכון? אם יש לי, איך אמרת, הרבה כסף בחשבון, וואו, אני בשפע. אם יש לי בית, מכונית יוקרה, וואו, אני בשפע. אבל אני רוצה לספר לכם ששפע הוא לא תוצאה, שפע הוא תודעה. ואיזה תודעה? תודעה של פתיחות, של אמון, של הוויה שיודעת שהיא נתמכת, כן? תודעת שפע זה לדעת שאני חלק ממערכת מושלמת. כשאני בזרימה, היקום משיב לי בזרימה. כשאני בוחרת להאמין שיש מספיק, אני נפתחת לקבל. שפע הוא כמו נהר, אנחנו ממש מדברים על זרימה. כשאנחנו פתוחים ושוחים עם הזרם ולא מתנגדים לו, אנחנו מתחברים אל שפע הזרימה. זאת אומרת, מה אנחנו אומרים פה? ששפע בעצם לא קשור לכמות, אלא לתחושת מלאות, לחיבור לעצמנו, לטבע. נכון? אז תזכרו, כמו שאמרתי קודם, ברגעים האלה שהרגשתם בשפע, פתאום הכל היה נראה קטן, פתאום כל דבר נראה לכם פתיר. זוכרים את זה? אתם יכולים להיזכר ברגעים כאלה? עכשיו אני אגיד לכם עוד דבר. גם לזמן אין משמעות כשאנחנו מדברים על שפע. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כמה זמן לוקח למים לקפוא? לקחנו את הזה של הקרח מהפריזר, מילינו מים, הכנסנו לפריזר, כמה זמן לוקח למים לקפוא? מי יכול להגיד לי? תפתחו רמקולים, תגידו, אתם יודעים שאני אוהבת לדבר איתכם ולא לדבר לבד. זה תלוי בכמות, לא? בוא נגיד, סתם נתתי דוגמה, לקחתי כזה ששמים את הקוביות קרח בפריזר, מיליתי מים, הכנסתי לפריזר, כמה זמן לוקח לזה לקפוא? גם תלוי שעתיים. בטמפרטורה של הפריזר. תנו לי מספרים, בדיוק. כמה זמן? שעתיים. דקות. לא. דקות המים קופאים שאתה שם כזה של מה קרח פתאום? בפריזר? שעתיים, שעתיים. שעתיים. אבל נכון שהייתם בחיים שלכם, ראיתם גם ביום קר מאוד, ראיתם את הטיפות גשם שירדו ומיד הפכו לקרח בשנייה, נכון. נכון? אז מה זה אומר? אנחנו אותו, בדיוק כמו, אנחנו חלק מהטבע, אז כמו שזה קורה למים זה קורה גם לנו. מה זה אומר? שבתנאים הנכונים ועם חשיבה נכונה, הדברים יכולים לקרות לנו במיידי. והיו לנו מלא דוגמאות כאלה לאנשים שנמצאים פה בלייפוי. מסכימים איתי? נכון?
בדיוק לפני שבוע סיפרה לנו צילה שהיא לא חלמה בכלל להגיע לכנס הזה בהנהיים, ועוד לטיול כזה גדול, ופתאום כל היקום מסתדר לה, ובעלה אמר לה בואי את רוצה עוד, והכל הסתדר. היו לה את המשאבים, היה לה כל מה שהייתה צריכה. תכף נראה איך היא עשתה את זה, ואם צילה פה אני אשמח שהיא תדבר איתנו גם כן. עוד לא. אז זה עכשיו אני כמוך, רוצה... עמית, עם מה? הבאמוס, זה כמוך, כמו זאת עמית, שהצטרפה, ערב טוב. והרימה ערב אותה. טוב, גם עמית. מי אמר בדיוק לי ערב טוב? פתחתי את הזום, אני רואה שבדיוק בזמן. בדיוק. וואו, וואו, וואו. את רואה? הנה, אתם רואים? אפילו זה זימון. אפילו זה זימון, איזה כיף. אז עוד מהצילוש. תחכי רגע, גם ב... כי אנחנו באמת נרצה לשמוע את הסיפור היפה שלך. אז בעצם תדר השפע הוא נמצא סביבנו כל הזמן. הוא פשוט, מה הוא מחכה? הוא מחכה שאנחנו ניפתח אליו. אז בואו נראה מהם שלושת הרבדים של שפע, ומאיפה נובעים החסמים בזרימת האנרגיה של השפע הזו אלינו. אז הרובד הראשון זה תודעה. איך אני חושבת על שפע, אוקיי? זה בעצם החלק של המוח. החלק השני, הרובד השני זה הרגש. האם אני מרגישה ראויה לקבל? זה החלק של הבטן בעצם. והחלק השלישי זה תדר. איך אני רוטטת בפועל, בפחד או באמון. אוקיי? מה שקורה לנו כשיש לנו חיבור בין התודעה לבין הרגש, אנחנו רוטטים משהו. בסדר? ואם מקודם שוש אמרה, לא, אני לא משהו עכשיו, אני לא בתקופה הכי טובה, זה מה שהיא רוטטת. מה זה אומר? זה מה שימשך אליה. כן? אז תזכרו מה אמרתי על הסיפור של המים. שושקה, כמה שיותר מהר לשנות את התדר. את יודעת מה מבדיל בינך למשאלה הכי גדולה שלך? את יודעת מה מבדיל? כמו שאמרת, התודעה שלי, הרגש שלי, ההתנהגות שלי, יותר האמונה שלי. פשוט מזה. מחשבה אחת קטנה. זה הכל. שימי פה את המחשבה ותהיי בפוקוס ותאמיני ב100%, זה הכל. מחשבה אחת קטנה. בואו נמשיך, יש לי כמה דברים מאוד מעניינים היום. תודה. אתם זוכרים שפעם שעברה דיברנו על מה שמבדיל אותנו משאר היצורים בטבע? זה היכולת של האדם לחשוב מחשבות. שאר היצורים הם מה שנקרא יציר המחשבה, כלומר הם נוצרו מתוך מחשבה. האדם הוא גם נוצר מתוך מחשבה, אבל יש לו גם את היכולת ליצור באמצעות המחשבה. זאת אומרת, לנו יש את היכולת לבחור את המחשבות שלנו. ועוד דבר שבורחנו בו אנחנו, זה היכולת דמיון. מה שגם אין אותה כנראה ליצורים אחרים, אוקיי? ועם הדמיון הזה שלנו, שבעצם קטעו לנו אותו בגיל צעיר מאוד, שכעסו עלינו שחלמנו חלומות בכיתה ולא התרכזנו במה שהמורה אומרת, כן, עם הדמיון הזה אנחנו יכולים להגיע לכל מקום שאנחנו רוצים. אז אנחנו ישות רוחנית שיש לה יכולת לחשוב מחשבות, וכשאנחנו מתמקדים במחשבות האלה ונעשים מעורבים בהם רגשית, אנחנו מקבלים את ההתגלמות של המחשבות האלה בפיזי. אוקיי? אנחנו מקבלים את התוצאות הפיזיות. אז מה זה אומר? החלק הרוחני נקרא מהות. כאשר אנחנו רוצים להשיג את המטרות שלנו, פעם קודמת דיברנו על מטרות מסוג A, B ו-C, דיברנו על מה שצריך להוביל אותנו זה מטרה מסוג C, בעצם כשאנחנו רוצים להשיג את המטרות האלה, אנחנו צריכים להבין מה המהות שלנו. מה זה מהות? מהות זה הסיבה שלנו להיות. הסיבה שנכנסנו לתוך החוויה הפיזית הזאת, לגוף הזה. לנשמה שלנו הייתה איזושהי סיבה להיכנס לגוף הזה, לחוויה הזאת. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, כמה אנשים מאמינים ביניכם, כן? שלדרך שבה אנו חושבים יש השפעה מסוימת על החיים שלנו, שבעצם שהמחשבות שלנו יוצרות את החיים שלנו. אני רוצה ככה, כמה מכם מאמינים? תפתחו רמקול, תגידו אני. אני רוצה להגיד בבקשה. אני מאמינה.
אני מאמינה. אוקיי, אני רוצה חבר'ה, להגיד, סליחה, חבר'ה, אולי תרימו ידיים פה שאנחנו, הרמתי יד, שכרגע יש לנו סלט בין אנשים שרוצים ומתפרצים. תנו לי, שנייה רגע, עמית, חברים, עוד רגע, תהיו איתי ובסוף אנחנו נפתח ויהיו מלא שאלות, בסדר? את תשמרו אותם, מסכימה בואו איתי אני אשמע את תרפית, כולכם. תשובה. מה? שירימו ידיים ואז אנחנו יכולים ככה לעשות סדר מכל האנשים שרוצים לדבר. עכשיו, אם כולכם, רובכם, מאמינים שלדרך שבה אנו חושבים יש השפעה מסוימת על החיים שלנו, אז אני רוצה לשאול שאלה. כמה מביניכם קמו הבוקר ובאופן מודע יצרו את העתיד שלהם? יש, נעמי, כל הכבוד, יפה מאוד. מי עוד? גם אני. מי זה אני? תמרה. יפה, תמרה, כל הכבוד לך, אלופה. כן, מול אלופה. המראה אני עושה את זה. אבל חבר'ה, תראו מה שקורה פה. כולכם אמרתם, אנחנו מאמינים שהמחשבות שלנו יוצרות את החיים שלנו, אבל אף אחד כמעט מכם לא קם הבוקר ובאופן מודע חשב מה הולך לקרות לו. אתם יודעים מה הסיבה העיקרית שאנשים לא עושים את זה? כי אנשים לא באמת מאמינים שזה נכון. אם הייתם יודעים ברמה של תחושת בטן, שזה אמיתי לחלוטין, הייתם מפספסים יום, תגידו לי, ברצינות, האם אי פעם הייתם נותנים לאיזושהי מחשבה שלא הייתם רוצים לחוות אותה, לעבור את המודעות שלכם? אז אני יכולה להגיד לכם שלפי מדע הנוירולוגיה, המוח שלנו מאורגן ככה שהוא משקף את כל מה שאנחנו יודעים בחיים שלנו. הוא תיעוד של הסביבה שלנו, תיעוד של מעשי ידינו, של כל העבר שלנו. אז אם אנחנו מאמינים בזה, האם הסביבה שולטת בחשיבה שלי, או שהחשיבה שלי שולטת בסביבה? בואו נבדוק גם את זה. אתם מתעוררים בבוקר, יוצאים מהמיטה, נכון שאתם עושים את זה בדיוק מאותו צד שיצאתם גם אתמול וגם שלשום וגם יום לפני. נכון שאתם מכניסים את הרגליים לכפכפים, תמיד נכנסת אותה רגל ראשונה. אם ימין זה ימין ואם שמאל זה שמאל. אחר כך אתם הולכים למקלחת ועושים בדיוק את אותם הפעולות שעשיתם את זה גם ימים קודם, ואם אתם מתקלחים, שמתם לב שאתם תמיד מתקלחים באותה צורה? יש כאלה שמתחילים מחפיפת הראש, יש כאלה שמתחילים מהסתבנות, אבל תמיד זה באותה צורה. אנחנו לא משנים את זה. ואז אנחנו שותים את הכוס קפה שלנו, ומתחילים בשגרת היום, מי מבינינו נוסע לעבודה, פוגשים את אותם אנשים שלוחצים לנו על אותם כפתורים רגשיים, ואנחנו עושים את אותם דברים שאנחנו יודעים לעשות, ושיננו אותם כל כך טוב, שממש הפכנו להיות מומחים בהם. מסכימה איתי, שושי? ואז מי שעובד מחוץ לבית, אחר כך לא בדיוק, מזדרז. לא מה? בדיוק, לא בדיוק. את יודעת, יש ימים שעושים יותר, לדוגמה, כן? אתמול והיום יצא לי לצאת להליכה, יש ימים שלא יוצא לי לצאת להליכה, זה לא בדיוק. למרות נכון. שבבוקר אני קודם כל עושה את ההודיות וכל מה בואי שצריך ניקח את וכולי. ההליכה רגע שנייה, בואי נדבר שנייה על ההליכה. נכון שאת עושה הליכה, את הולכת באותו מסלול? אה, עושה שינויים, עושה שינויים. אוקיי, אז השינויים האלה מאוד מאוד הם מאוד לא חשובים. גדולים, הם לא גדולים, אבל אני אבל עושה. רוב האנשים עושים את אותן פעולות או כל פעם אותו דבר ואותו דבר ואותו דבר. כמובן שמי שלא הולך לעבודה אז משנה לו טיפה את השגרת יום, אבל זה גם לא יותר מדי. לא יותר מדי. אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו עושים פחות או יותר את אותם דברים שאנחנו יודעים לעשות כל כך טוב, שאנחנו הפכנו להיות מומחים בהם. ועכשיו השאלה שלי, האם ביום כזה שהייתה לנו רוטינה, שעשינו את אותו דבר שעשינו אתמול ושלשום ועוד כאלה, האם המוח שלנו השתנה בכלל באותו יום? תחזרי על השאלה עוד פעם, בבקשה. האם ביום כזה שחזרנו על אותה רוטינה שעשינו אתמול ושלשום ולפני שבוע ולפני חודש, האם המוח שלנו השתנה בכלל באותו יום? לא. לא.
לא. אם חשבנו את אותם מחשבות וביצענו את אותם פעולות, שיצרו את אותם חוויות, שיצרו את אותם רגשות, יכול להיות אפילו שבפנים מאוד מאוד קיווינו שמשהו ישתנה בחיים שלנו. אבל בעצם זה לא קרה. אוקיי? בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות כדי שזה יקרה. זאת אומרת שהסביבה מפעילה מעגלים במוח שלי, שאני מתחילה לחשוב זה אל הסביבה שלי. כן? תזכרו מה דיברנו. אנחנו רואים את אותם אנשים, הולכים לאותם מקומות, עושים אותם דברים באותו זמן, בעצם הסביבה החיצונית מפעילה מעגלים שונים במוח שלי וגורמת לי לחשוב בצורה זהה לכל מה שאני מכירה. וכל עוד שאני חושבת באותה צורה לכל מה שמוכר וידוע לי, מה אני ממשיכה ליצור עוד ממנו? את אותם חיים שהיו לי עד היום. אוקיי? עכשיו תזכרו, החוקים הקוונטיים תמיד ישימים עבור כולנו. אבל אם אני חושבת זה למה שאני כבר יודעת ואני ממשיכה ליצור עוד מאותו דבר, כמעט שום דבר לא ישתנה. מה זה להשתנות? להשתנות באמת זה לחשוב גדול יותר מהסביבה שלנו. אוקיי? כל אדם דגול בהיסטוריה ידע את זה. תחשבו. תחשבו על אנשים גדולים שאתם מכירים. אני אקח סתם דוגמה של האחים רייט. אתם יודעים מי היו האחים רייט? אלה שהמציאו לנו את המטוסים. זכותם אנחנו יכולים להגיע בקלות למדינות שונות לכל מקום. כמה אנשים אמרו להם איזה שטויות ומה אתם חושבים, וכמה פעמים הם ניסו ונכשלו ולא הצליחו. מה מיוחד לכל האנשים האלה שבאמת הגיעו רחוק והובילו קהילות גדולות קדימה? לכולם היה חזון, לכולם היה רעיון. הם לא יכלו לראות אותו, הם לא יכלו להריח אותו, הם לא יכלו לטעום אותו ולהרגיש אותו, אבל הוא היה חי בתוכם, כי כל כך חי, שממש הרגישו שהמציאות הזו כבר קורית. השאלה שלי, האם גם אתם יכולים להאמין בעתיד, שאתם עוד לא יכולים לראות או לחוות בחושים שלכם עדיין, אבל חשבתם עליו מספיק זמן, עד שהמוח שלכם ממש השתנה, ונראה כאילו האירוע הזה כבר קרה. ובואו ננסה, עכשיו אני רוצה שאתם תגידו לי, אוקיי? שושי, את עומדת פה לידי, אז קדימה בואי תגידי, מה החלום שלך כרגע בתוך לייפווייב? לאן את רוצה להגיע בלייפווייב? המדרגה הראשונה. לא שומעים. תפתחי את המיקרופון, מתוקה. כרגע אני רוצה להשיג את השלוש נקודות שחסרות לי לדירקטור 1, זה כרגע. שלוש נקודות מפרידות בינך לבין הדירקטור? כן, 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 אבל זה יוצא כמעט 400 ומשהו נקודות, כל זה. לא הבנתי איך 3 נקודות זה 400 ומה. חסר לך 3%. לפי הגלגלים, כן, 3%. 3%, אוקיי, אז זה לא 3 3 נקודות. 3%. זה 400 ומשהו נקודות, לא הבאת את זה. ואני עושה, אבל לא מספיק. די, לא, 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 טוב, לא, אני עושה לא, מספיק, אני עושה מספיק. לא, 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 יכול להיות שזה, אבל בואי, כאילו גם, בואי שנייה נראה. 400 נקודות, כמה אנשים את צריכה עוד להביא? משהו כזה. לפחות שניים. עוד שניים. לפחות שניים. אוקיי. את כבר רואה את עצמך? את מרגישה את ההתרגשות שאת עולה לדרגת דירקטור? ואת מקבלת על המקום $250? זה אומר שצריך לעשות איזשהו לוח חזון, כמו שאת אומרת, כדי שאני ארגיש את זה. לא שמעת אותך? אני אומרת שזה כנראה צריך לעשות שוב איזשהו לוח חזון, כדי שאני ארגיש את זה, כי כרגע אני לא מרגישה, כי הניסיונות שאני עושה הם כנראה... אז תקשיבי טוב, אז מה אני אומרת כל הזמן? אנחנו צריכים לחבר בין פה לבין פה. הנה, זו הסיבה שאמרנו שאנשים חוזרים על אותה רוטינה כל הזמן. ואנשים בעצם לא משנים את החיים שלהם, כי הם לא באמת מאמינים. אם היית מאמינה,
היית רואה כמה קל זה יכול להיות. בואי, להשיג שני אנשים, מסכימה איתי שזה גם יכול להיות מאוד קל, זה לא צריך להיות קשה. כן. כל האפשרויות פתוחות בפנינו, מה את בוחרת? שזה יהיה קשה או שזה יהיה קל? אני חושבת שזה יהיה קל, כמובן, אבל נהדר. יש איזשהו מעצור בדרך, שאני לא יודעת בדיוק לשים עליו את הנקודה. מהמם. ויכול מאוד להיות שזה, כמו שאת אומרת, שזה הקטע הזה של חוסר אמונה שאני אצליח לעשות. את זוכרת שפעם דיברתי איתכם על שאלות פתוחות? כן. משתמשת בזה, את רשמת הכל. כן, אני משתמשת, אבל... מה עוד אפשרי שבקלות הכי גדולה יגיעו אלה שני אנשים ואני הופכת לדירקטור? שאלה פתוחה, אחד את שואלת. אני אראה לכם מה עוד אני עושה. אני עושה כתיבה יומיומית. בואו נראה אם אתם יכולים לראות את המחברת שלי. בגלל שיש לי בלו. אני עושה כתיבה יומיומית. אני כותבת לי משפט גדול של מה שאני רוצה, ואני כותבת אותו 33 פעם ביום. חבר'ה, תקשיבו, זה עובד. מה קורה לי כשאני כמה כותבת את זה? 33? כי זה חיבור לתודעת שפע. קראתי באיזה מקום, אמרתי, אני מאמצת. מה זה עושה בעצם כשאני כותבת? קודם כל, יד מוח. דבר שני, זה עוזר לי להרגיש את מה שאני אומרת. בסדר? אז אפשר למשל, דוגמה היום, אפשר אני דוגמה כותבת בבקשה למה? אני כותבת 33 פעם במשך 33 ימים, ואז כל פעם אני משנה לי את הפרדיגמה שאני עובדת עליה, כי לכולנו יש פרדיגמות שמגבילות אותנו. אז יש כל מיני דוגמאות, אבל עוד פעם, אני בחרתי משהו שאני רוצה להתקדם איתו, אוקיי? וממנו, או כתבתי אותו במשפט גדול, וגזרתי ממנו משפט קטן שיהיה לי קל יותר לכתוב אותו. מה שאנחנו חייבים לעשות פה זה להרגיש את מה שאנחנו כותבים, להתחבר לזה. עכשיו תבינו טוב, המוח שלנו, התת מודע שלנו לא משנה לו אם זה קרה או לא קרה, הוא לא יודע להבדיל, אוקיי? אז אני כותבת לו מה שאני רוצה בזמן הווה, אני כל כך מאושרת ומודה עכשיו שאני מדלגת בקלות במעלה הדרגות ב-LifeWave, ואני לא יודעת מה, אוקיי? זהו, אבל את צריכה, אז בהתחלה תכתבו, אולי זה יראה לכם מה, באמת לא יכול להיות, איך וזה, אבל אתם חייבים לחבר רגש. למה חייבים לחבר רגש? מה אמרתי קודם, שושי? ברגע שאת רוטטת את אני לא מספיק, ואני לא זה, ואני לא זה, זה התדר שיוצא. אם אני מתחברת לזה, כאילו, ואני מרגישה, ויש לי פה על החלון כוונות, ואיזה רגשות אני מחברת לכוונות האלה, זה מה שאני רוטטת החוצה. זה מה שיוצא ממני, ומושך אליי בדיוק את מה שאני רוצה. אז זו השיטה, תזכרו מה שאמרתי, מחשבה אחת קטנה מפרידה ביניכם לבין החלום הכי גדול שלכם. אוקיי? תתני לי דוגמה, אני לא הבנתי, תתני לי דוגמה. לא טוב לכתוב אני רוצה, אלא כי אני רוצה, זה לא, יקרה או לא יקרה. אני לא כותבת אני רוצה בכלל, אין אצלי אולי את אני המילה רוצה. מודה, אולי אני אני מודה. כל כך מאושרת ומודה ואני כותבת את מה שאני רוצה אותו בזמן הווה, אין לי את המילה רוצה בכלל. נתתי דוגמה, אני כל כך מאושרת ומודה עכשיו שאני מדלגת בקלות במעלה הדרגות ב-LifeWave. זה בסדר? לפי בוב פרוקטור, נכון? בוב מי אמר את זה? פרוקטור, אני מעודד... מי אמר על זה בוב פרוקטור? אני, תמר. תמר. תמרה. בטח, בוב פרוקטור, ברור, בוב פרוקטור כן, היה המורה כן, שלי, ברור. אז יש כן, לך, תמרה, גם גם את שלי. הכרטיס? יש לך את הכרטיס מטרה, תמרה? כן. יש לי לי אותו, יש אני כרטיס עושה את זה, מטרה. אני עושה את זה, לי יש כן. כרטיס מטרה. תראו, יש לי גם יפה. כרטיס שיש פה את התמונה. אני חייבת להוציא את האמת הבלוג. שהוא אלוף. שיש פה את הדרגה שאני רוצה להגיע אליה ב-LifeWave, וכאן יש את המטרה שלי,
אוקיי? וזה נמצא איתי פה בטלפון, ואני נוגעת בזה כל היום, ואני מסתכלת על זה כל היום, וזה הופך להיות חלק ממני. כן, יפה מאוד. עלית עליי, תמרה. אז את כותבת את זה פעם ביום, 33 ימים. לא, 30 33 פעמים ביום, 33 ימים. בסוף נגיע לאיך, אני אזכיר לכם. בסוף והעניין נגיע לאיך. זה משפט פתיחה, שאני מודה ומאושרת. זה אני אני כל כך מאושרת ומודה עכשיו כן, ככה זה כן. מתחיל. I'm so happy and grateful that. בדיוק. עכשיו תקשיבו, לתדר של הודיה, זה התדר הכי גבוה שיש. כשאנחנו בהודיה קוראים באמת ניסים ונפלאות. אוקיי? אז תשמעו, כמו שאמרתי לכם, האישיות שלנו מורכבת מאיך שאנחנו חושבים, איך שאנחנו מרגישים ואיך שאנחנו פועלים. אוקיי? אז אם האישיות של כל אחד ואחד מכם שנמצאת פה בזום הזה, יצרה את האישיות שנקראת החיים שלכם, האם אתם מסכימים שאם אתם רוצים ליצור מציאות עצמית חדשה, אז ברמה הבסיסית ביותר אתם תהיו חייבים לשנות את המחשבות שאתם חושבים, ופועל יוצא מזה את ההתנהגויות וההרגלים שאתם מציגים, את כל מה שכבר נטבע בכם בזיכרון, כל מה שכבר נהיה חלק מהזהות שלכם. נכון? כולנו מכירים את הילד הזה שאמרו לו כמה הוא לא בסדר וכמה לא וכמה לא, וזה הפך להיות חלק מהאישיות שלו. לעומת הילד האחר שאמרו לו אתה מוצלח, אתה נהדר, אתה פנטסטי, מה גדל הילד הזה להיות. אז מה שקורה לרוב האנשים, הם מנסים בעצם ליצור מציאות עצמית חדשה מאותה אישיות. זה לא עובד. אנחנו חייבים להפוך להיות מישהו אחר. כי אם אנחנו ממשיכים לחשוב את אותם המחשבות, לבצע את אותם הפעולות שהזכרנו קודם, לעשות את עוד תרגיל נהדר, קומו מחר בבוקר ותנסו לעשות משהו אחרת, תתקלחו לא באותה צורה שאתם מתקלחים עד היום. בסדר? אם אתם מתחילים לסבן את הגוף ואחר כך חופפים, תתחילו קודם לחפוף ואחר כך סבן את הגוף, אוקיי? לא יודעת מה, אם אתם עושים הליכה, תעשו הליכה במקום אחר. מדרך אחרת, לא במקום אחר, מדרך אחרת, אוקיי? זה ההבדל בין פעילות גופנית לבין אימון, אוקיי? פעילות זה מה שאני רגיל לעשות, אימון זה מה שדורש מהמוח שלי לפעול ולחשוב מחדש, אוקיי? אז חשיבה זה בעצם פעילות של המוח, מסכימים איתי גם עם זה. כשאתם מזכירים לעצמכם כל יום מי אתם חושבים שאתם, אתם גורמים למוח שלכם לראות באותה צורה, והנוירונים מתחברים באותה תבנית לאורך זמן. ואם אני חושבת כמה אני לא בסדר, וכמה לא עשיתי מספיק, ולא עשיתי היום 331, בסופו של דבר תהיה חתימה פה על כמה אני לא בסדר, וכמה אני לא מספיק. והחתימה הזו זה בעצם האישיות שלנו. אז השפע שאנחנו כמהים לו, האהבה שאנחנו חולמים עליה, החיים שאנחנו מרגישים שהיינו רוצים, הם כבר קיימים בתדר מסוים מסביבנו. אתם יודעים ששום דבר לא נוצר או נהרס מחדש. אתם יודעים שהכל כבר קיים. אז אם אנחנו עדיין לא חיים את זה, זה פשוט בגלל שעדיין לא התחברנו לערוץ, שבו המציאות הזו כבר משדרת. אנחנו לא מתממשים מאפס, אנחנו ניגשים לתדרים שכבר קיימים. ההתממשות שלנו היא לא יצירה של משהו חדש, אלא קוראים לזה שאנחנו נכנסים לתוך ציר הזמן, שבו מה שאני רוצה כבר קיים. אז אתן לכם עוד דוגמה שתבינו את זה. תחשבו על תחנות רדיו. נכון שכל תחנות הרדיו עובדות בו זמנית, משדרות בו זמנית, מסכימים איתי? נכון? מסכימים איתי? כל התחנות משדרות בו זמנית, אוקיי?
אם הרדיו שלי פתוח על 104.5, אני מתה לשמוע גלגלצ, אבל אני לא משנה פה משהו, אני יכולה לשמוע את זה? זה משדר באותו זמן שאני שומעת את ה-104.5. מה אומרים? אני לא יכולה, נכון? אני יכולה להשתוקק לשמוע גלגלצ, אני יכולה מאוד לרצות לשמוע גלגלצ, אבל אם אני מכוונת על תחנה אחרת, לא יקרה. מה צריך לעשות? צריך לעשות את ה-fine tuning, צריך לשנות את התחנה, ואז הדברים האלה קורים. מסכימים איתי? כן. השאלה הכי גדולה זה איך. אז בדיוק אנחנו מדברים גם על האיך. בדיוק, באתי בדיוק, באתי לשאול. אני יכולה להגיד בדיוק משהו? אנחנו מדברים על האיך. אני אמרתי את זה כל הזמן, ואני אחזור להגיד את זה, כי למוח שלנו קשה, כי המוח אומר, עזבי שטויות, שטויות כל הדברים האלה, אנחנו רגילים לעבוד ככה וככה נמשיך. אנחנו, תמיד יקפצו לנו השדים הקטנים שיגידו לנו מה פתאום לא צריך. תבינו, אנחנו לא מושכים את מה שאנחנו רוצים. זה משפט מפתח. אנחנו מושכים את מה שתואם את התדר שלי, את השדה שלי. מתי קורות קפיצות קוונטיות? כשאני משתנה. ותחשבו על התיאור הזה של הרדיו, אני לגמרי לא רחוקה מהחיים שאני רוצה, אני פשוט מחוץ לערוץ שלהם. המציאות החדשה נמצאת ממש לידי. אבל, איך אמרה שוש? על ערוץ בלתי נראה לעין, שכרגע מאומן על ידי מחסור. אז כשאנחנו משדרים תדר של פחד, מאמץ או חוסר, אנחנו בעצם סוגרים את השערים. אבל כשאני משדרת אמון, הודיה ושמחה, השדה נפתח ויקום מגיב מיד. אוקיי? החסמים בתודעת שפע, ממה הם נובעים? מכל האמונות המקבילות שלכולנו יש. כמה מאיתנו שמעו בילדות שבשביל כסף צריך לעבוד קשה, שאין מספיק, שהיינו ילדים קטנים, אולי פעם אמרו לכם אי אפשר גם וגם, תבחרו אחד. שמעתם שכסף לא גדל על העצים? אז כל אלה משפטים נורא נחמדים, יש לי אפירמציות אפרופו כסף מאוד נחמדות, שהפכתי את כל המשפטים האלה למשהו מקסים מאוד נחמד. אני אשלח לכם בהזדמנות אם תרצו. אז איך אנחנו יוצרים שדה אנרגטי שופע? כשאנחנו מפסיקים לתת לחוויות העבר להכתיב לנו את העתיד. אתן לכם עוד דוגמה. נכון שכולנו בטוחים ללא צל של ספק שמחר בבוקר תזרח השמש? כן? עשו ככה. לא. מסכימים? מי אמר לא? אני, נעמי אומרת לא, למה לא? כי את לא יודעת מה יהיה בעוד רגע, ואת לא יודעת מה יהיה אוקיי. בעוד שנייה, ולכן אני לא צודקת. יודעת אם תזרח השמש, אם אני אוקיי. אהיה פה, תהיי פה, אוקיי. לא יודעת. אני טוב. מקווה. אוקיי, אז אנחנו מקווים איתך, אבל אני רוצה להגיד לך יותר, אני לא מקווה. אני בטוחה לחלוטין, ללא צל של ספק, שמחר בבוקר תזרח השמש. זאת רמת הוודאות שאני מחפשת כשאני מתחברת לשפע. אוקיי? אני חוזרת לדוגמה של הנהר שנתתי לכם בהתחלה. אם אני נאבקת בזרם או זורמת איתו בכלילות ללא מאמץ, בשמירה על איזון מוחלט, תוך כדי זה שאני בשליטה מלאה. זה לא קשור למה שאני עושה, אלא למי שאני באותו הרגע. כשאני חדורה מטרה, תקשיבו טוב, אני לא מקווה או מייחלת. למה? כי כשאני מקווה זה 50-50, אולי כן, אולי לא. אני פשוט יודעת את זה. אתן לכם עוד דוגמה שתבינו, אדם שנכנס למסעדה, בסדר? ושוב, מסעדה טובה, מסעדה שכולם המליצו עליה וזה, בא בן אדם, הוא לא מקווה שיש שם אוכל, הוא יודע שיש שם אוכל, הוא בטוח שיש שם אוכל. אז השפע מתרחש לא כשאנחנו מנסים לגרום למשהו לקרות, אלא שאנחנו פשוט מאפשרים למה שכבר שלנו להגיע לצורה הפיזית שלו, ממש להתגשם מול העיניים שלנו. אוקיי? עכשיו אני רוצה לשמוע אתכם. דיברתי מלא.
אני ממש רוצה לשמוע אתכם, אם תרצו בסוף, יש לי גם מדיטציה מאוד יפה, אני אשמח לעשות לכם. כן, רובין יקרה. אוקיי, אני אשים את עצמי בספוטלייט הפעם. כן, ברור. אחד מהדברים, ואני יודעת שיש כמה בנות שהן שומרות מצוות כמוני, ואחד מהדברים הראשונים שאני אומרת בבוקר זה מודה אני. וברגע שאני אומרת מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה את פעולתך. וברגע שאני מפקידה את הנפש, את הגוף שלי, בידיים שלו, זה חייב להיות בסדר, בגלל שהוא לא יעשה לנו שום דבר רע. באמת שלא. ולא רק זה, ברגע שאני דווקא שמעתי משהו מרב חבדי מצפת, מאוד מעניין. אבל הוא אומר רובין, שנייה, אני רוצה שתחזרי גם, אני הולכת מודה לעשות להגיד את זה. לפניך זה נהדר, אבל איפה האחריות שלך בתוך... את לא נותנת לי לדבר. אני חצי שעה מרימה יד שאני רוצה לדבר. אוקיי. ברגע שאני יודעת מה שאני רוצה, ואני מבקשת את זה, ואני אומרת שאני מודה באלוקים שיהיה לי את זה, אז זה יהיה. לא רק זה, ברגע שאני אומרת את זה, אני בהתרגשות כל היום שאני מחכה ומצפה שזה יקרה. מעולה. וברגע שבן אדם מזיז את עצמו מבפנים, זה כל ההבדל. וזה מאוד מאוד, אני אגיד לכם סוד, אני בסביבות ראש השנה התחלתי להיות מאוד חולה. ואני אמרתי זהו זה, אני פורשת, אני לא יכולה לדבר עם אף אחד, אני לא אצליח, בדדדה. כל הדברים הרעים שיכולתי לחשוב על רע בעסק, היה לי, בבום, הכל במכה. והייתי ממש בדיכאון, עד שלא הרבה זמן זה היה, עד שאני אמרתי, רגע, זה לא יכול להיות ככה, בגלל שזה לא יכול להיות ככה. ואני לא יכולה, מה, אני אתלה את עצמי? אז אני אשנה מותניים, ואני אקום מהמקום של הדיכאון, ואני אעשה את השינוי. וברגע שהתחלתי להרגיש שאני בשליטה, אף אחד אחר לא שולט עליי. מי שנותן לי הכוונה זה מלמעלה, אבל אף אחד לא שולט עליי. אז מה אם דווקא בתוך ההרצאה של אוניקס שאיתן פרסם היום, היא אמרה מיליון אנשים יכולים להגיד לא, אז מה? So what? היא יודעת שזה יהיה, והיא יודעת שהיא יכולה, ואני יודעת שאני יכולה, בגלל שאני דתייה, בעזרתו, אבל אני מצפה לזה. וברגע שאני יודעת שזה קורה, זה יקרה. זה בדיוק, הכל. בדיוק, בדיוק רובין, ותודה רבה. ומה שאת אומרת בעצם זה אמונה מוחלטת. זה מה שדיברנו, זה אמונה מוחלטת. וכשיש לנו את האמונה הזאת, הוודאות הזאת, איך אמרתי? לבקש ולשחרר, ולעשות את הצעדים שלנו. זה לא רק לבקש ולהגיד, אוקיי, ביקשתי זה מספיק. לא, אני עושה את הצעדים שלי. מי שאל פה? מי שרוצה לשאול, תפתחו מיקרופונים. דבורה, קדימה דבורה, מה שלומך? היי, ברוך השם, מה נשמע? מצוין. וואו, רגע, סליחה, עשיתי בלגן פה. שנייה. לא, שנייה דבורה, בסדר. חכי רגע. רפאל, אני גם רוצה לשמוע אותך היום. היי דבורה. היי, אני עם רבין, איזה כיף. אוקיי, אני שנייה, לא אני צריכה רוצה להחזיר את לבזבז זמן. עמית. אז ככה, אני רציתי לשתף חוויה שהיה לי כדי לתת דוגמה מה קורה כשהמחשבות הן כזה חיוביות, ומה קורה בסביבה. אז את זוכרת שהיה לנו כנס, זה לוקח לי הרבה זמן להגיע מהגולן, אני
נוסעת לרכבת, ואז אני לוקחת, זה לוקח הרבה שעות. ותוך כדי אני עבדתי על המחשבות שלי. והגעתי למקום עם מחשבות כל כך חיוביות. אז מישהי באה אליי, מישהי שמאוד רוחני בתחום של הילינג, כמוני, והיא אמרה לי שהיא רואה את האור מסביבי, שאני מלאה אור, היא ראה את התדר שלי. אז הנה דוגמה איך שהמחשבות ממש משפיעים על התדר ועל הסביבה. אז היא בן אדם שכן יכולה לראות את האור, רוב האנשים לא יכולים, אבל הם מרגישים שיש משהו, וזה ממגנט אנשים, והלוואי אני יכולה לעשות זה כל יום, בעזרת השם. אז רציתי סתם לתת דוגמה. נהדר. ואז מה קרה באותו כנס שאת היית בו והיית כל כך מוארת? מה קרה בכנס? בטוח הגיעו אלייך עוד אנשים, בטוח דיברו אלייך עוד אנשים, כי גם מי שלא רואה מרגיש. גם אם אנחנו לא רואים את העילה של אנשים, אנחנו מרגישים. תחשבו, זה קורה לנו גם במקומות שאנחנו נכנסים אליהם. לפעמים המקום מרגיש לנו מאוד נוח וכיף, לפעמים המקום מרגיש לנו קר ודוחה, ואנחנו רוצים לברוח משם. אז אותו דבר קורה לנו עם אנשים. בדרך כלל במקומות, אם יש הרבה אנשים שאני לא מכירה, אני מרגישה קצת פחד, קצת לא יודעת מה לעשות עם עצמי. באותו היום אני הרגשתי מאוד חברתי, דיברתי עם אנשים שלא הכרתי הרבה אנשים חדשים, והרגשתי טוב. חוץ מזה, ואז חזרתי הביתה הרבה שעות, אבל אז עברתי את זה בטוב, כי היה כזה, בוא נגיד, תרגול של חיוביות ומחשבות טובות, וזה היה שווה ויש הרבה ערך בזה. דבורה אומרת פה דבר נורא חשוב, מה שמזכיר לי, כן, היא סיפרה שבאה אליה מישהי ואמרה לה, את נראית מוארת. אתם זוכרים שאנחנו תמיד אומרים שכל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו? אז הנה מישהי באה ואמרה לדבורה מילה שבעצם פתחה אותה, היא אומרת, בדרך כלל אני לא כזו שמדברת עם אנשים, אני עד שלי לוקח לי זמן להרגיש נוח, זה פתאום עשה לה טוב. עכשיו, בכל אחד מאיתנו יש את הילד הקטן הזה, ואם אנחנו אומרים לו, לא מספיק היום, ולמה לא עשית, ולמה לא זה, או שאנחנו אומרים לו, וואו, אנחנו יודעים שאתה יכול, ואנחנו יודעים שאפשר, ממש תעשו את השיחות האלה הפנימיות איתכם. זה עובד, זה עובד, זה עובד, זה עובד, תחבקו אותו, וזה עובד. מי עוד רוצה לשתף אותנו? צילה, רצית להגיד משהו? אני גם רוצה להגיד משהו. ערב טוב. אהלן. קודם כל אני רוצה לספר על ההחלטה שלי לנסוע לכנס. עכשיו, ההחלטה הזאת זה לא רק ההחלטה שהחלטתי לנסוע לכנס, אלא בראש שלי, את יודעת, כולנו יש לנו את השדונים הקטנים שאומרים לנו לא, זה לא יצליח, זה לא ילך, וכל הזמן איך אני מצליחה להסיט אותם? בזה שאני ממוקדת. אני גם כותבת, כמו שאת אומרת, לכתוב מה אני רוצה. אני רוצה ואני מושכת אליי שפע, אני מדברת על זה, אני מושכת אליי שפע, אני בטוחה ששפע כרגע זורם אליי. את יודעת, זה כל כך משפיע, הדיבורים והמחשבות. יש שיר כזה שאומרים אותו, דיבורים טובים, מחשבות טובות, זה ממש ככה, זה ממש המילים האלה. הדיבורים הטובים והמחשבות הטובות, זה ביחד אחד עם השני, כמו גלגל כזה. ברגע שאת חושבת, את טוב, את מדברת טוב, ושוב את חושבת טוב, את לא נותנת לשדונים הקטנים האלה להיכנס. וכשאני החלטתי לנסוע, אמרתי שאני חייבת להכניס לי איזה סוג של מחשבה מדליקה כזאת, כאילו לא סתם לנסוע לכנס. ואז באחד הזומים שמעתי שהכנס הזה ראשון מסוגו על X39, ואמרתי וואו, אני רוצה לעשות היסטוריה, לא יודעת מה יהיה הלאה, לא אמרתי עכשיו אני הולכת לכל הכנסים, אני הולכת לכנס הזה, אני רוצה לעשות היסטוריה, שאני בכנס הראשון
של לייפווב של X39. ככה אמרתי במחשבה שלי, זה כאילו זה מגניב כזה. את יודעת, לפני המון שנים פתחו את תעלת למאנש בין צרפת לפריז, ואני הייתי בשנה הזאת באנגליה, ונסעתי בתעלה הזאת ברכבת מתחת לנהר, אז מתחת לים, כאילו. אז קיבלתי תעודה, you made history. אז אמרתי, I want to make history with LifeWave. אני רוצה לעשות היסטוריה. וזה הדליק אותי כזה, וואו. עכשיו אמרתי, וואו, עם מי אני נוסעת? אני לא יודעת, אני נוסעת. לא ידעתי עם מי אני נוסעת. יום אחד יפה מתקשרת, והיא שואלת אותי, מה את אומרת על הכנס? אני אמרתי לה, אני נוסעת. אמרתי לה, מה איתך? את נוסעת? היא אומרת לי, לא. אמרתי לה, אני נוסעת. עכשיו, אמרתי את זה, והיה לי עוד פעם את השדונים הקטנים האלה שאמרו, תגידי, את נורמלית? אם יפה לא נוסעת, עם מי את נוסעת? עם מי? עם מי? ככה בראש שלי. אבל אמרתי, אני נוסעת, ואז אחרי שנייה, יפה מתקשרת, אם את נוסעת, אני נוסעת. אמרתי, וואו, המחשבות הטובות הובילו אותי לזה. אז עכשיו התחלתי להאמין איך אני שם, לא ידעתי איך זה נראה. לא ידעתי, דמיינתי אנשים, דמיינתי המון אנשים מחייכים. התחלת וכולם לראות איך זה, לייפווב, זה לא מישהו התחלת אחר. לראות איך זה, ואיך את אומרת, תדר בדיוק, מושך תדר, את הדלקת התחלתי אותה. להרגיש, בדיוק. התחלתי גם לחוות את החוויה עם עצמי, איך אני שם, אני לא יודעת איך זה נראה, אף פעם לא הייתי בכנסים כאלה ענקים, זה אמור להיות משהו ענקי, כל העולם, כאילו מכל העולם, לא ידעתי, אבל דמיינתי שאני מאוד נהנית להיות שם ולפגוש ולחוות את החוויה הזאת, לא ידעתי איך החוויה תהיה, גם לא ידעתי איך אני הולכת לממן את זה, תשמעי, רציתי שזה יהיה משהו משלי, זה לא בעיה להגיד לבעל או למשהו שיהיה לי, לא, רציתי שזה יהיה שלי, ואז אמרתי, וואו, איך אני משיגה את הכסף? כרטיס טיסה, את לא יכולה להגיד לו, מחר אני אשלם, אני צריכה לשלם את זה, מקסימום 3 תשלומים או משהו כזה. ואז, את יודעת, המיקוד הזה במחשבה, אני בכוונה מפרטת, כי אני אומרת, סידר אם לי את זה כל הצליח, שאני... היקום. כן, צילה, אני אומרת, המיקוד שלך סידר את כל היקום לטובתך, זהו, איך אז אמרתי שזה יתגשם לך בפיזי. נכון, בדיוק ככה. צילה אז נותנת פה אני אומרת לך, דוגמה לא הבנתי איך פנטסטית. מגיע הכסף. שנייה צילה, שנייה. אתם זוכרים שדיברתי על גדולי האומה, גדולי העולם? זה בדיוק מה שהיה להם, את החלום חי כמו שצילה מתארת אותו כרגע. הם לא ידעו איך זה יקרה, הם לא ידעו מתי זה יקרה, הם לא ידעו איך זה יכול, אבל הם ידעו שזה הולך לקרות בוודאות ללא צל של ספק. זה המפתח. זה המפתח, תראו, כשהיא מספרת את זה עכשיו, זה כאילו מחר הולך לקרות, זה כאילו עוד לא קרה. תראו איך כל הגוף שלה משתתף בחוויה הזאת. זה. הנה יש עכשיו, לכם פה אני דוגמה, חייבת איך עושים את לספר זה? לך, תסתכלו על צילה, אני עוד פעם חייבת ועוד פעם לספר, ועוד פעם. אני חייבת לספר איך הכסף הגיע. אני במקצוע שלי, בעיסוק שלי, זה מאמנת לתזונה. ואז התקשרה מישהי, היא אומרת לי, אני רוצה, שמעתי, פגשתי אותה. אמרתי לה, טוב, זה עולה ככה, את יכולה לשלם לי בצ'קים, את יכולה... לא, אני רוצה לשלם לך מזומן. אני הייתי בשוק. היא שילמה לי ליווי עבור 4 חודשים מזומן, שזה היה כמעט בערך 3,000 שקל, נתנה לי מזומן, אמרתי, וואו, כאילו, אני פתאום התחלתי, קיבלתי כאילו סיבוב כזה, כאילו, וואו, הנה זה הגיע. אז אמרתי לעצמי, וואו, את חייבת להאמין עוד יותר, שגם יהיה לך את הכסף הזה, להשתמש ולבזבז, כאילו, צריך כסף כדי להיות בחו"ל. ואז ראית איך הדברים מתגלגלים, פתאום אני רואה שבכרטיס יש גם לממש אותו, ואחרי זה סיפרתי גם את החוויה בפעם הקודמת, שפתאום הכרטיסים נעלמו, ואת יודעת, כל הדברים, ברגע שאתה ממוקד ומאמין, ולא נופל, תמיד יש שדונים, לכולם יש שדונים, אני לא מאמינה שהאדם המצליח ביותר יש לו את השדונים, אבל אני לא נתתי להם להיכנס, הם נכנסו ואני דיברתי חיובי, הם נכנסו ודיברתי חיובי, עד שזה לאט לאט קרם עור וגידים, עוד נדבך, עוד נדבך, עוד נדבך, ואז ראיתי את עצמי כבר בטיסה, לא האמנו שהגיעה הטיסה, היינו אומרים וואו עוד יומיים, עוד שבוע, עוד שבועיים, תאמיני לי, אפילו ההכנות, כל שנה תמיד אחרי סוכות, יש לי הרי כביסות שלוקח לי לפחות 3 שבועות,
ולפעמים אפילו חודש, להתארגן עם הכביסות, את יודעת, הבדים של הסוכות וכולי, מי שעושה סוכה יודעת, והשנה היה ימי שרב, שכל הכביסה התייבשה מהר, הכל הסתדר בארון, זה פשוט היה מדהים. אני אומרת לכם, אם לי זה הצליח, אני מרגישה שאני ככה, מכזה חזון קטן, הגעתי לוואו, ובעזרת השם אני גם מאחלת לעצמי ולכולם, שזה עוד יותר יתממש. עכשיו, משהו קטן, שאני אומרת, ששמעתי את אוניקס היום, אני אומרת שגם לייפווייב, במודע או שלא במודע, הם עושים לנו את זה. איך הם עושים לנו? אני יום אחד פותחת את הזה, אני רואה מנג'ר סטארט 1. אחרי כמה ימים ראיתי מנג'ר סטארט 2. עכשיו, הם לא משאירים את זה סטארט 2, הם ממשיכים סטארט 3, ואז הם כותבים לך כמה אחוזים נהיה לה דירקטור. זאת אומרת, הם לא נותנים לך להישאר בקטן, הם כבר מכינים אותך לוויז'ן הבא. כאילו, תראי, יש לך עוד כמה אחוזים ואת תהיי כבר דירקטור. כאילו, זה כזה דבר יפה, הם מכניסים לנו את זה גם אם אנחנו נרצה או לא נרצה, וזה מה שיפה. כאילו, תמיד לחשוב עוד טיפה גבוה, עוד טיפה גבוה. לעשות צעדים קטנים, כי את מדברת עם עוד בן אדם, מישהו אחר מזמין, מישהו ברשת מזמין, אז את רואה כל כמה עולים 2%, אחוז, אבל זה אז וואלה, צילה, יש לך כבר את אמיתי. החלום הבא? יש לך את החלום הגדול הבא כבר? קודם כל, יש לנו את הפרומושן שאני מאוד רוצה, וברוך השם אני רואה שאני אומרת לעצמי לפעמים, וואו, כבר רשמתי, מי עכשיו ירצה? כבר רשמתי, לא, אני אומרת לא, אני ממשיכה לדבר. ופתאום אני רואה שרגע, יש לי לרשום את זו, ויש לי לרשום את זה, וכל פעם זה האחוזים, אז פשוט לא להתייאש, להמשיך את יודעת, מדרגות אף פעם לא עולים לקומה עשירית, קומה, אלא עולים 5 מדרגות, עוד 3, עוד 4, עוד מדרגה, עוד מדרגה. אני פעם צילה, סיפרתי את זה, את מדהימה, שהייתה הפסקת את חשמל מדהימה, באיזה... אני רוצה פשוט לתת לעוד אנשים לדבר, אז באמת תודה רבה, ומה אין שצילה בעיה. אמרה פה זה באמת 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 דבר מאוד חשוב. עכשיו תראו, החלום שלנו יכול להיות פה, אבל אנחנו מתחילים לפעול מהמקום שאנחנו נמצאים בו, אוקיי? ואנחנו צריכים לעשות את הצעדים הנכונים לעבר הדבר הזה, אנחנו לא יכולים לפעול מפה, אם אנחנו פה. שימו לב, תזכרו את הדברים האלה. ובאמת קיבלתם פה פנינים עכשיו מצילה, וראיתם בלייב איך זה קורה הדבר הזה. נכון שהדליקה את כולנו פה, פתאום לכולנו זה נראה, וואו, כולנו יכולים לעשות את זה, מה, אם צילה עשתה, אנחנו לא יכולים? כולנו יכולים. אז ככה זה עובד. ככה זה עובד, זה מדהים. עכשיו, לחוות את כל הדברים האלה בהווה. היא דמיינה כבר, היא לא נתנה לשום דבר לחדור אליה, היא דמיינה שהיא שמה ואיך זה מרגיש ואיך זה נראה, וזה הדברים שאתם גם יכולים לכתוב אותם לעצמכם. פשוט תעשו סיפור, ותוסיפו לסיפור הזה כל יום פרק. ממש, אני בטוחה שאם אני אקרא את המחברת שצילה כתבה, יהיה מאוד, כל מה שהיא תיארה לפני זה מה שהיא קיבלה אחרי. ככה זה עובד, זה כל כך קל. אבל מה קורה לרובנו? רובנו נמצאים בקטע שלא מצליח לנו. תחשבו, כל האנשים שעסוקים כל היום בלהסתכל על החשבון ולחשוב איך אני סוגר את המינוס, מה אני עושה, ווואי, אני צריכה גם את זה, ופתאום התקלקלה לי המכונת כביסה, מה אנחנו מושכים אלינו באותו רגע? אספר לכם עוד סוד, עוד מחקר מאוד מעניין שקראתי. אתם יודעים כמה שעות ביום בן אדם ממוצע חושב על כסף? כל מיני דברים. אתם יודעים כמה שעות? נחשו. תנחשו. כמה שעות ביום? 6-7 לפחות. ממש אוקיי, לא, מי 12. מי עוד? 12. אוקיי. דבורה, כמה שעות ביום? אין לי מושג. אוקיי. אז לפי מחקר אמריקאי שנעשה בנושא הזה, 4 שעות ביום. 4 שעות, כולנו חושבים על הנושא הזה של הכסף. עכשיו תחשבו ב4 שעות האלה איזה מחשבות מתארכות לכם פה. האם אנחנו חושבים על המחסור או אנחנו חושבים על השפע שאנחנו רוצים? חבר'ה, זה באמת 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 כל כך קל, וצילה באמת אני מודה לך, נתת פה דוגמה אליפות, כמה זה קל, לא היה לה מושג, לא היה לה מושג ביום שהתחילה לחלום איך היא מגיעה לזה, כן?
אתם זוכרים את ההוא שרצה להטיס בן אדם ראשון לירח? גם לא היה לו מושג, אבל הוא אמר. עכשיו הוא גם הקציב את זה בזמן. שאלו אותו כמה זמן ייקח לך, בטח, אז המדענים אמרו זה בין 20 ל-25 שנה. הוא אמר 10 שנים או פחות, וזה לקח 8 שנים. אתם מבינים? אז זה באמת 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 קל, שאנחנו מצליחים לנקות את כל, איך קראת להם? שדונים? את השדונים האלה, זה עובד. זה עובד ואנחנו יכולים לפרק אותם. כן, רוחי? תפתחי את המיקרופון. אני חושבת רגע, נעלם לי שרפאל רצה לדבר קודם. אוקיי. מי? מי? שידבר מי שצריך, מי שהצביע לפניי. לא ראיתי מי שהצביע. רפאל, אתה היית קודם? אז בואי תעלי את רפאל. אתם מדהימות. זה מה שרצית להגיד, רפאל חמוד. אתם מדהימות. אני שותה את תודה. הדברים שלכם בשקיקה. תודה, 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 אתה גם מדהים. תודה. רוחי יקרה, כן, אנחנו איתך. קודם כל אין על צילה בעולם, מגנטת אותי. את כבר עכשיו משדר ממגנט, יאללה, לדרגות הבאות. עכשיו אני רוצה לשאול, אם אני רוצה לכתוב לי מטרה וזה, שאני רוצה להיות, לא יודעת, מעל דירקטור, איך זה נקרא, אקזקיוטיב, סטאר זה, וכל הדרגות הגבוהות, אז נגיד להכי גבוה, אני רוצה שם להיות, כולנו רוצים. איך אני מנסחת את זה בצורה ברורה, שאני כל יום קוראת את זה, נוגעת בזה, ישנה עם זה, כמה עם זה, חיה את זה. איך מנסחים משפט כזה כשאני אפילו לא, כרגע לא מנג'ר. הנה, חשפתי. שנייה, אני כבר אענה לך איך אנחנו זה, אבל אתם יודעים מה? נזכרתי, שנייה, אני עונה לך. אתם יודעים מה התאריך היום? היום ה-30 לנובמבר. מי שעוד רוצה שיהיה לו כרטיס מוזל לכנס הבא באוקטובר הבא באנהיים, היום זה היום האחרון לרכוש כרטיס מוזל ב-187 או 189 דולר. ממחר זה עולה בעוד 100 דולר. צילה, את יודעת את זה? אז תדעו, אפרופו מה שצילה אמרה, אני כבר קניתי, אבל תדעו לכם, ממחר זה עולה. הם שלחו לנו מייל על זה אם ראיתם. אז מי שעוד רוצה שיקרה לו מה שקרה לצילה, היום זה הזמן לקנות את הכרטיס הזה. גם אני קניתי בזכות אבל יש גם בבודפשט עוד מעט, שזה החלום שלי. בודפשט זה משהו אחר, אנחנו לא קונים את הכרטיסים, שם אנחנו זוכים. מי אמר אני קניתי? אני, בזכות דורית, אבל כבר לפני חודש אני קצת לתפקיד. איזה יופי, אני לא רמי זאת, אבל איזה כיף, איזה כיף, נהדר. רוחי. זאת שוש חיים דיברה, שוש חיים. איך לא ראיתי? שוש, איזה כיף, וואו, איזה כיף הולך להיות לנו, באמת, אתם לא מבינים, במקומות האלה כמה כיף החברותה. פעם ראשונה שהיה פרומושן לטיול בפראג, אתם זוכרים, אני יצאתי, היינו רק אני ונוגה, היינו רק שתינו, מכל החברה. הטיול הראשון שהיה. והגעתי לשם וראיתי חבורות מפורטוגל ומרומניה ומזה, ואיזה וייב היה שם מטורף. אנחנו כל הזמן ניסינו ללכת לפה וללכת לשם, אבל אתם לא מבינים שאנחנו נגיע בחבורה ועוד ישראלים, איזה בלגן יהיה שם, חבל על הזמן. זה סופר כיף, זה מעצים את האנרגיות פי 3,000. נכון צילה? אז רוחי לשאלתך, איך אני מנסחת? אני לא אתן לך את התשובה, אני לא אנסח בשבילך. את תנסחי את מה שאת רוצה שמתאים לך, מה שאת חושבת שהוא ריאלי. אני לא סתם הולכת וכותבת לי מטרה, בא לי מחר $500,000. אני לא כותבת דבר כזה. בדיוק, זה השאלה שלי. אז את תחשבי מה שריאלי לך, אם את תרצי, דברי איתי אחרי זה, אנחנו נעבוד על זה, אבל את תבני משהו שהוא מתאים לך, ואת לא חייבת מההתחלה להגיד, אני רוצה להיות SPD, את יכולה להגיד מההתחלה, אם את מרגישה שזה תואם לך, אם לא, תכתבי משהו שהנשמה שלך לא תתנגד, שהיא תרגיש טוב, למה? כי אם לא יהיו התנגדויות, תהיה צמיחה. זו התשובה. משהו קטן, אני אמרתי שאני רוצה נורא להיות בבודפסט, בפרט שזה יוצא התקופה של היורצת קוראים לזה בשפה שלנו, של רב שיה בן רב מוישה שקבור בבודפסט.
אז כל הקבוצה פה שרוצה להיות, הנשים היקרות, שמכירות את רב שיה בן רב מוישה, זה הזמן. היורצת שלו זה בגימל אייר, זה ממש שבוע, שבועיים לפני. רוחי, את שותפה שלי לחדר, ורציתי לכתוב לך עכשיו, בעקבות... נדבר על זה אחרי. לא, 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 אנחנו כאן, קבל עם ועדה. ברגע שאנחנו מחליטות שאנחנו שותפות לחדר, יש. וגם רובי, אז אנחנו נגיע לשם. יש, צילה, התפקיד שלך לדאוג שהם יהיו כל הזמן באנרגיות האלה, לא לוותר להם על אף יום. כן, אורית יקרה, תראי, פתאום התעוררת לחיים, איזה כיף לראות אותך ככה. אנחנו איתך. תפתחי רק את המיקרופון. טוב, זהו. רגע, כן, אני עכשיו הפוכה. שומעים. לא, את בסדר. כן, לא, לא, עכשיו את לא הפוכה. רציתי רק להגיד מכל הדברים האלה, רובין אמרה משהו יפה, ופשוט מאוד, אנחנו דתיים, אז אנחנו יודעים מה זה. יש משפט שאומר, דע מה למעלה ממך. ולפני 18 שנים, רבי ומורי, הרב יובל הכהן אשרוב, אמר לנו, תדמיינו לכם מות של מתח. ועל המתח, זה שעושים האתלטים את כל מיני הסלסלות האלה, יש חבל. כשאנחנו שמים את החבל ומנערים אותו פה למטה, אז האנרגיה עולה למעלה ויורדת בחזרה. ועכשיו רובין פתחה לי את העיניים, ואז הבנתי עכשיו את המשפט, דמה למעלה ממך. זאת אומרת, שמה שאת מלמדת אותנו עכשיו לעשות פה את השפע, הוא עולה, מה שאנחנו עושים פה, שכותבים וזה, עולה למעלה לשמיים, ואז השפע ירד. הללויה, אז הללויה. זהו. אבל עזבי, אני בשבילי השפע זה לראות אותך עכשיו. איך התחלת הערב, ואיך את עכשיו, נפתחו לך עיניים. כן, לקחתי את הסוכריה שלי, את המנת סוכריה שלי. ואנחנו גם עוד סוכריות כאלה קטנות על הדרך, שמעצימות הסוכריה של הקו. בדיוק רציתי להגיד, אנחנו הסוכריות שלך. זה כן, נכון. תאמינו לי, אבל הסוכריות האלה שוות כל אגורה. חברים, תקשיבו, באמת אני אומרת לכם, כולנו יכולים, כולנו, תזכרו, מה שמפריד בינינו לבין מה שאנחנו רוצים זה מחשבה אחת קטנה, לא יותר מזה. ועכשיו אנחנו חייבים לשמוע את איש השפע שלנו, את דוד דנה היקר. ערב טוב לכולם, לכל החבורה המכובדת והנחמדה והשותפים שלנו. כשאנחנו רוצים להשיג לנו איזושהי מטרה, זה חשוב לנו לדעת קודם כל למה אנחנו רוצים להשיג את המטרה הזאת. מה הסיבה, מה הלמה שלנו. ברגע שהלמה שלנו יהיה חזק, אז כל מטרה אנחנו נגיע אליה, אין שום בעיה להגיע אליה. אז לכן חשוב שתדעו למה אתם שמים את המטרה הזאת. אם זה לשפר את איכות החיים שלכם, אם זה לתת שיעור נגינה לבן, אם זה לעשות שיעור התעמלות לבת, איזשהו חוג שאתם לא יכולים לעשות לעצמכם. לכן אתם צריכים לראות את המטרה כדי להגיע, לתת לילדים שלנו את מה שמגיע להם. אם מישהו שראה טוב את ההדרכה את השאלות של אוניקס, את הרעיון, אני מציע לכם, תעברו עוד פעם על הרעיון הזה, אתם תלמדו הרבה מאוד מזה. אני כבר ראיתי את זה 3 פעמים. בהצלחה לכולם. דוד היקר, תודה רבה, ואני רוצה, באמת, הנה יש לנו פה עוד דוגמה חיה. אני, דוד, כל כך אוהבת אותו, שמאוד מאוד התגעגעתי אליו, אז לפני שבוע נפגשנו, וישבנו לנו ביחד איזה שעתיים ככה, ופשוט תענוג להיות באמת, איך אומרת רוחי? באנרגיות של הבן אדם הזה, כי דוד, זה התודעת שפע. הנה, כמו שראינו מקודם את צילה, יש לנו גם את דוד, תראו איזה דוגמאות מדהימות יש לנו פה. דוד אומר לי, אני לא רץ אחרי זה ולא רץ אחרי ההוא, אני יודע שכל מה שאני צריך יגיע אליי, ואני מודה לאל על כל מה שיש לי, ועל כל מה שקיים לי כבר, ואני, אין שום משהו שמלחיץ אותו, שום משהו פשוט תענוג באמת לשמוע את הבן אדם הזה, כמובן להיות במחיצתו. אז דוד היקר, תודה רבה לך. אוהב את כולכם.
מישהו עוד רוצה משהו לפני שאנחנו מסיימים, או שאנחנו אני יכולים יכולה, לשבת? אני כן, יכולה להוסיף משהו? אני יכולה בטח. להוסיף משהו? כן. על מה שרובין אמרה, שהיא אמרה שפותחים את הבוקר בהודיה, אני רוצה להגיד לך איזה העצמה אישית אלוקים נותן לנו על הבוקר. הסוף של המודה אני זה בחמלה רבה אמונתך. אלוקים, האמונה שלו בנו, האמונה שלו בנו, הוא מאמין בנו שאנחנו יצורים שיכולים להגיע לטופ שבטופ מכל הבחינות. אלוקים נותן בעולם, הוא אומר תבוא תיקח. אלוקים זה מי שמאמין, אבל הוא גם מאמין בנו. הפעולה שלו הוא גם מאמין בנו. באמת ניקח את האמונה ברכו בנו, בכלל אנחנו נהיה למעלה. ואני אומרת לך, אני הלכתי עם זה. אני אמרתי, אלוקים, אם אתה רוצה ותעזור לי, אני אהיה שמה. וראיתי איך אלוקים מאמין בי, ואני בצד ועוד דבר, ואם זה השכרת, את יודעת, אני נבלתי מעצם הרעיון, אבל בעלי אמר לי, לא, תזכירו רכב, איך תסתדרו? ובאמת זה נכון, בלי רכב שם אי אפשר להסתדר. התחבורה שם זה לא ניו יורק. וברוך השם, אני אומרת לך, יש עוד הרבה דברים, אבל באמת אני לא אגמור את הזמן עכשיו. רק רציתי להגיד שאלוקים הוא הראשון שמעצים אותנו. בחמלה רבה, אמונתך. אמונתך בנו. תהיה לילה לגמרי, טוב. לגמרי, לגמרי. אז אם כל מי שרוצה דיבר ואין עוד מישהו שרוצה לדבר, אז אני רוצה להודות לכם מאוד מאוד מאוד. אני מאוד נהניתי, מקווה שגם אתם, כולנו עם הפנים קדימה. תודה. 30 לחודש הזכרתי לכם, ויש לנו עוד דרך נהדרת לעשות קדימה, ואיזה כיף שאנחנו באמת קהילה כזאת של אנשים מדהימים, שכל אחד נותן את הנדבך שלו, וביחד אנחנו אור אחד הרבה יותר גדול. והחודש אנחנו גם חוגגים את חנוכה, אז תראו כמה אורות יש לנו פה בתוך הקבוצה הנפלאה הזאת. אז אני מודה לכם מאוד, תודה רבה, ותמשיכו להפיץ את האור הגדול. לילה תודה טוב לך, לכולם. תודה המון לכולם. תודה לך, עמית. תודה. היה מקסים. תודה רבה תודה רבה לכם, רבה. תודה, תודה. תודה